חזרנו, ממשיכים עם סדרת הכתבות שלנו על החרדים אחרי הבחירות שמוצאים את עצמם במקום לא מוכר, הרחק מעטיני השלטון. והערב, איך משנים את התדמית השלילית של המגזר? להיט הריאליטי החרדי, מחפשים את הדובר. הנה הכתבה של פרשננו, אבישי בן חיים. אתה מדבר היום לצפון בוני, ישלחו לכל הצפונים, כן? שאומר, מה לי ולזה, מה אתה אומר לי, שמירת הגחלת היהודית, זה לא מעניין אותו. קבלו את הלהיט העכשווי, תוכנית הריאליטי של הציבור החרדי, הדובר. תחרות שהמנצח בה ישלח להסביר לכם עד כמה החרדים הם לא מה שחשבתם. הדובר, בהגשת יעקב אייכלר. תשאלו חרדים ממוצע, למה שונאים אתכם? למה שונאים חרדים? אתה מעונה? מה הוא יענה? כי הדרך היחידה שמכירים את החרדים זה באמצעות ההדשה שלך בערוץ 10. בטוח. אני יכול להגיד לך בתור חילוני לשעבר. אני שניתי חרדים, וסבלתי, למה? כי בורות וחוסר עיקרות. חלק גדול מהשנאה נובע, לדעתי, מחוסר ידע. יש פער גדול בין מה שיודעים על המגזר החרדי לבין מה שהוא באמת. באולפני תחנת הרדיו החרדית קול ברמה, התייצבו המוני מתמודדים. רשמת על התחרות שלנו, הדובר הבא. מה אתה עושה בחיים? רופא פנימי. אתה הדובר של הציבור החרדי? איפה הזקן שלך? איפה... אתה עם כיפה סרוגה, אני רואה. כן. אני גם אתה בכל זאת בא לדברר אני... את הציבור החרדי. כן. זה למה אתה בעצמך לא חרדי? לא יכול. אם הייתי יכול, הייתי חרדי. אני לצערי, אין לי מספיק יכולות ואין לי מספיק כוחות להיות חרדי. אם הייתי יכול ללמוד תורה כל היום, זה מה שאתי עושה. חד משמעי. אתה לא חרדי זה הפסגה. קשה להבין עד כמה החרדים הם קבוצת מיעוט במגננה, בממשלה הזאת, עוד יותר מתמיד. תמיד לא היינו אהובים במיוחד. יחד עם זה נתנו לנו יכולת ביטוי, נתנו לנו יכולת לקבל זכויות בסיס. היום אנחנו לצערנו. כמו שזה נראה, אנחנו תחויים ומנודים. לא בכדי, החלום החרדי האולטימטיבי הוא לפגוש חילוני ולשכנע אותו בקסם החרדיות. אנחנו באמת מחפשים מישהו שזאת תהיה ההתמחות שלו. בפנימיות של כל חרדי, השאיפה הכי גדולה שלו זה להסביר. להצליח לשכנע את החילונים כמה אנחנו מתוקים ומקסימים ויהודים טובים. יש את החיידק כזה. אני מאבטח ויושב, לומד וקורא ומתפלל ומגיב ודובר. קצת בדוברות? קצת, קצת. באיזה מסגרת? מסגרת העיקרית שאני... משפץ את היכולות שלי, זה שאני פשוט לוקח טרמפיסטים חילוניים באוטו שלי. אתה עוסק בקירוב או ש... אפשר לקרוא לזה קירוב. כי זה לא משהו פורמלי, זה יותר... משהו יותר אישי, שבכל הפציעה שאני נפגש עם צעיר. כך למשל הלהט של תלמיד הישיבה הצעיר הזה, שכמעט מתחנן אליכם, שתבינו למה הוא וחבריו לא מתגייסים. מה גורם לבחור בגיל... כמה אתה? 18. להוציא חוברת כזאת. אני נמצא באזור של רמלה, תמיד רואים אותי כל המשך כל החבר'ה, אני אומר, אתם דתיים, אתם לא מתגייסים, כל פעם שואלים אותי. נמצא בטרמפים, הולך ברחוב, רואים אותי שחור לבן, יש לה רואים משתמע. תגיד לי, למה אתם לא מתגייסים? תגיד לי, אחי, למה אתה? מה אתם נכתוב את זה? אתם מנסה להסביר לו? אי אפשר, לא הולך. במסדרון, המתמודדים עוברים על השאלון. תקריא לנו קצת, נו. טוב סלוגן חיובי, קצר וקולע לקידום האידיאולוגיה החרדית. כן. גם אצל החרדים, לא הכל שחור. איזה סלוגן אתה הבאת? אני בחרתי חרדים, לא שחור, לבן. יש חרדים, יש עתיד. חרדים, יש עתיד עם האווירי הלפיד. החיים בשחור הכי יפה שיש. אל תאמין להם. כולם משתלטים, גם אני. סתם, אני לא. הם גם עסוקים בסימולציות, בסוגיות הבוערות, לקראת הראיונות. למה החילונים בעצם צריכים לממן אותך כחרדי? הרי אתה לא עובד, אתה לא עושה צבא. חייל, מה עושה פה החייל? זה הפוך בדיוק. אני נותן, שנייה, אני נותן לך קצבאות לישיבות, לכוללים. אדם שמכניס 5-6,000 שקל בחודש כמו בציבור החרדי, זה 100% ו-120% צריכה. ממילא שאני קונה 6 קוטג' בשבוע, ואתה קונה עם הילד שלך ועם הכלב שלך קוטג' אחד בשבוע, אז אני אותו מכניס למדינה ממך. נו, כל אחד וטכניקת הפולמוס שלו. וזה עוד כלום לעומת הפולמוסנים החרדיים, שפותחים כל תשובה בלייבש את השואל. למה אתם מדירים נשים? לא מדירים. למה חרדים לא עומדים בצפירה? הם עומדים. למה חרדים לא משלמים מיסים? משלמים. למה אתם כופים על החילונים? כופים את מה? למה כל החרדים עושים מנגל בערב יום השואה? התשובה היא, למה כל העיתונאים חושבים שכל החרדים עושים מנגל? לפעמים הם הולכים על התנסות. אתה בא להגיד לי שהצורת חיים שלך היא הטובה ביותר? כן. אני חי בטעות. כן, יש לי הוכחה. מה ההוכחה? שאין אגף חילוני בבתי הסוהר. בני ברק היא העיר הכי ענייה בישראל, ועם רמת הפשיעה הכי נמוכה. לפעמים ישר על העלבת החילונים ועל סטריאוטיפיזציה כתשובה לכל שאלה. ציבור החילוני
יש שם מעלה מזמיסים, לא פחות. רק שם לא מדברים הרבה. ולמה לא לומדים ליבה? גם לומדים מספיק. אגב, זה הביא למצב ש 350,000 תלמידים רק מגיעים תקרנים לבתי ספר. אז רואים שלא הליבה זה מה שיקבע אם התרבות תשתנה או התרבות לא תשתנה. אני שמעתי בגלי צהל את העירית לינור צוחקת אז בזמנו שהם אומרים כל הזמן שאומרים יש את חיל והם מכבדים את האישה יותר מאיתנו ואני כל כך התעצבנתי אז היא לא מעוניינת בכלל לראות את הכבוד האמיתי שיש לאישה את הזלזול כל כך מגעיל שיש באישה אצל החילונים את הזנות מותר שאלה לישון על הדרת נשים בתחנה? כן איך מסבירים את זה שבכל ברמה נשים לא יכולות לשדר. זה מה שהקהל שלנו רוצה, זה מה שהמגזר החרדי רוצה. למה את לא מתמודדת לדובר? כי זה לא מעניין אותי. כי זה לא מעניין או כי זה לא שייך? אני לא רוצה לדבר, אפשר? החרדים במצוקה ונאחזים בכל גילוי חיבה ישראלי חילוני, כמו ההקלטה הזו שמושמעת שוב ושוב. מצאתי את עצמי צועק בקול ולאות הזדהות מוחלטת עם החרדים. מצאתי את עצמי צועק, אני חרדי. ושוב. כן, אני חרדי. אירוע השיא בתחרות יהיה התייצבות בתיכון בליך מול בני נוער חילונים שידרגו את המתמודדים החרדים המשכנעים ביותר. רוצים להכשיר יותר ויותר דוברים רהוטים שיודעים לדבר ישראלית ולא עברית. המראיינים מכינים את המועמדים לקראת ההתקלויות הקשות המצפות להם. מה אתה חושב שציבור החרדי צריך לעשות כדי שאוהבו אותו? לא אוהבים אותו. כשאנחנו מדברים על 100 שערים, באו חבר'ה ועידו אבנים על הקבעים ועל השוטרים שבאו לחלץ נפגעים מהשריפה. עכשיו אני שואל אותך, אני שם לך מיקרופון, אתה אדם חרדי, תגיד לי, השתגעתם? לא רק שהקיצוניים משחירים את דמותם, אפילו את האידאל האוטופי והקסום של החרדיות, הקדשת החיים ללימוד תורה, תורה מתוך עוני, אין להם צ'אנס להצליח להסביר בדור הזה. אף אחד לא יבין אותנו את מעלת ערך לימוד התורה. אז לא פלא שכאשר מגיעים לסוגיית הגיוס, חלק מהמתמודדים מתפתלים. העניין הזה של הצבא בכללית הוא בעייתי. מבחינת ההסברה בקטע הזה, אנחנו קצת בבעיה פה. וואו, מגנה ומצלה. מגנה ומצלה. איזה חילוני יבין אתה אומר מגנה ומצלה? אחד חילוני שאני אגיד לו, שהוא ישאל אותי, סליחה, למה אמא חילוניה במבצע צבאי צריכה לפחד, ואמא חרדיה, כאילו היא תירגע, היא תהיה רגועה יותר. דווקא מגיש התוכנית המנוסה בוחר בהסבר הבא, ובהשוואה בין דאגת הורי החיילים לדאגת הורי בחורי הישיבות. לא כל הורה ללובש מדים מודאג, ולא כל הורה לבחורי ישיבה לא מודאג. ואני אתן לך דוגמאות. למשל, בחורי ישיבה שצועדים היום ברחובות, והם מותקפים באלימות, בכל מיני מקרים. אז ההורה שלו לא מודאג? תוסיפו לזה את הנושא הנפיץ של אי העמידה החרדית בצפירה בימים הנוראים של ישראל הציונית. הגרסה החרדית הרשמית היא שיש לעמוד כדי לא לפגוע בחילונים. למה שנעמוד בצפירה? איפה זה כתוב לי בתורה לעמוד בצפירה? כשאני עומד ברחוב, אני עומד, אבל כשאני נמצא באזור שלי, אני לא רואה שום טעם לעמוד בצפירה. אין לי עניין בצפירה. זה כלום מבחינתי. נגיד לחילונים שאין יותר לעמוד בצפירה. במקום לעמוד בצפירה הוא צריך, כמו שאני יורקת מינים, הוא נקרא, זה מי לפי הדדים. זה הסיבה שאני לא עומד בצפירה. ומה עם סתם להיות נחמדים? במסגרת ההסברה שלכם, הדרך לא קיבלנו קפה. הנה למשל הדרך שבה בחר כוכב התחנה, עמי מימון, להסביר מהי כפייה דתית. מלך המשיח, יקוף כל ישראל ללכת בתורה. מה זה יקוף? כפייה דתית, בלגן, לסגור את האוטובוסים, אמר לא, רבותיי, יקוף כל ישראל, יראה לכולם את הכיף שבתורה. דובר נולד. בהכנת הכתבה השתתף רונן בר. מחר בכתבה השלישית והאחרונה בסדרה נחשוף את המציאות שמאחורי המסלולים החרדיים שהוקמו בצה"ל, עד כמה הם בכלל מורכבים מחרדים. התשובות המפתיעות מחר.